בראש השנה מעסיקה אותנו מצווה אחת דאורייתא. יתר המצוות לצערנו אינן מתקיימות, כשכן מאז חורבן הבית אנחנו איננו מקריבים את קורבנות המוסף, וכאמור אנחנו מסתפקים במצוות השופר. לאמיתו של דבר, גם את השופר אנחנו לא מקיימים במלואו, מאחר ובמקדש את השופר היו מלוות חצוצרות, וכידוע אנחנו תוקים אמנם בשופר, אבל חצוצרות אנחנו לא מלווים את התקיעה, שכן כאמור איננו במקדש ואין לנו את היכולת הזאת. החצוצרות שהיו מלוות את השופר, המשמעות שלהם, ככה מבאר מרן הרב זצ"ל במאמרי הראייה, המשמעות הייתה לאחד יהדות טבעית יחד עם יהדות טכנית. יהדות טבעית שמסומלת ללא ספק על ידי השופר, היא יהדות הרגילה, השגרתית, הזורמת מדי יום ביום, בשנה בשנה, מקדמת דנא ועד היום. היהדות הטכנית היא זו שמשכללת את העולם ולא מסתפקת בקיים. בשאיפה אנחנו היינו רוצים לשלב כאמור שופר וחצוצרות יהדות טכנית על גבי היהדות הטבעית. לצערנו, מבחינה הזאת אין לנו מצב מושלם ולא הגענו לכך. במכללת אורות ישראל אנחנו משתדלים לשלב ולהעמיס את היהדות הטכנית על גבי היהדות הטבעית. אנחנו משתדלים ליצור מצב של אשר ברא אלוקים לעשות. לא להסתפק אך ורק במה שהקדוש ברוך הוא הנחיל לנו, אלא לשכלל את היצירה, ליצור מצב שבו היצירה של מחר טובה מזו של אתמול ובוודאי מזו של שלשום. אני מאחל לכל ידידי המכללה, בוגרי ובוגרות המכללה וכל בית ישראל, שתהיה לנו שנה טובה ומתוקה, שתהיה לנו שנה שבה אכן נוכל לחנך כדבעי, ליצור מצב של חוכמה בגויים תאמין, אבל כאשר היא מבוססת על תורה בישראל, על אחת כמה וכמה, שנה טובה ומתוקה, כתיבה וחתימה טובה לכולכם.